אה, זה הסטרייט. זה הסטרייט, יש לנו סטרייט, יש לנו שני סטרייטים. איפה הסטרייט שלי? בוא, בוא, בוא. בוא, בוא, בוא. ואני צריכה, גיא, שתוכיל לנו שני צ'ייסרים. אוקיי, זה שני צ'ייסרים. אני אקח את הפסיבי ואת את הזה. אל תקח את הפסיבי ואני אקח את הפסיבי יותר. כן, בדיוק. ריחו הוא ממש בלחץ, תסתכל על קיי, כי הוא לא, הוא מזכיר את הילד ממד, מי שאומר קיי. לא נורא, נראה לי עזבו ילד. אז מה השם? אני תום. אני תום? זה השם אני תום או תום, או כאילו, תום, בלי אני, באמת. אוקיי, תום ינשום להירגע. לא, זה נראה כאילו הבאתי את האחיין שלי מהגן. לגמרי, לא, הוא כאילו, הוא מביט וכאילו, מה זה הדבר הזה? כשאני אהיה גדול אני גם רוצה להיות כזה. כאילו. מבט של השתרות, מה זה גדול, זה מאוד גדול. אוקיי, רגע, זה תום וזה... אני מיכאל. מיכאל, אתה עולה חדש? לא. חשבתי אולי מיכאל לא עולה. אוקיי, ותום, תום בן כמה? אני בן 21. אין לו את זה, איך קוראים לך? אני תום. תום בן כמה? אני בן 20. לא, בחוץ באו לעשות לנו היכרות, אז כאילו... אתה לא רואה את זה כאלה, אבל בסיפי לא אומר לנו, זה מספיק. ואז הוא אומר אני סטרייט ואני נעים מאוד. לחיצה של גבר. ופה? בן כמה? אני בן 22. אוקיי. עכשיו, מה הגודל? זה מה שמנו נראה לי. מה הגודל? בוא נחשוב למה אני מתכוון. בוא נפתח את הנושא. הוא תראה על איזה גודל מדבר. מה הגודל נתח השוק של פולין במסחר? למה? אתה מפחד שיובל ימצא אצלך? מה קרה? מי זה יובל? יובל בוגה. יובל בוגה. איזה, תראו את זה. איזה שם יפה זה. תראו איך גיי עולה לבמה. כן, בביטחון, וזה. חזה בחוץ. הג'ון ג'ומד. הכל במקום. אז יובל, תכלס... גם שלי עובד עכשיו, אבל הוא קופל וזה בוער וזה כאילו לא זה. יובל, אתה יכול... תגיד, ראית להם פעם את הבולבול? עדיין לא. ואת הזין? לא. אולי הוא ראה להם זין, לא בולבול. מי ראה את סבטלנה, מה ההבדל בין זין לבולבול? מה? מה ההבדל בין זין לבולבול? אני אמרתי שיובל ילך עם אח שלי. מה שאלתי ומה אני? שאלתי מה ההבדל בין זין לבולבול. ממש אמין, סבטלנה... אורלה לא מטומטמת, זה לא ההבדל בין זין לבולבול. זה זין וזין גוי. מה ההבדל בין זין לבולבול, את יודעת? בולבול של תינוק. אוי, זו טעות גדולה. אני מת על השורים, ילד זה בולבול גבר זה זין, ראיתי גברים עם בולבול, זה ממש לא נעים, זה לא קשור לגיל, זה קשור לגודל. 10 סנטימטר, בולבול קטן, זין גדול, לבן, סבטלנה לא מעניינת. כן, טוב, חזרתי אליך. שנייה, אז בוא תספר לנו מה הגודל שלך. כזה. לא, הוא עוד עוד ים פגוע. שמונה עוד. מפה! רגע, כזה או כזה? לא, זה מזה פה ועם פיסט קטן. אולי זה היה הקונקינג, אני לא... תום עסקי, תום נבוך, תום לא מדבר על זה. רגע, תום, אתה לא מדבר על זה? מאמי, תביא אותו. הוא עוד לא הבין מה קורה, לך לקיי, לך לקיי. בוא, אתה יותר זורם. בסדר, אתה זורם, אני צונאמי, אני אסתדר. תום, מה העניינים? מצוין. איך אני משחרר אותו, מה קורה? הוא לא עושה, אז... עכשיו, אני זה... תום, תקשיב. אני אשאל אותך שאלה. אם אתה מגלה את התשובה, אני משחרר אותך לקהל. אם לא, אתה מוצא אצלה. אם לא... עכשיו אמרתי את החלום של ביבי. אם אתה מגלה מה היה השם שלי במקור, מה שאתה רוצה. יוני. בלי גוגל. תתחיל לזרוק שמות גברי. תזרוק עליי. תזרוק, תזרוק. צביקה. צביקה. אתה עושה אבו צביקה צביקה, אבל לא. ירוק. ביבי! יאללה, מי אמרה ביבי? אמרה ביבי, ביבי. אני יותר נראית כמו שרה נתניה, או כמו יאיר על הנש. נו, תזרוק, תזרוק. אחרון, אחרון, צ'אנס אחרון. לך למקורות. כן, הנה, אני אתן לך רמז, יש מנופים כאלו. בדיוק. והיא לא אחד מהם, היא סתם גבוהה. כן. אבי! אבי! מי גילתה לו? אבי! גוצלי, גוצלי. יואב, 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 רגוע. טוב, טוב, אין ברירה, אתה צריך לפרוץ לה. לא, אין ברירה, אתה צריך להוריד חולצה, ונראה לי שיש שם מה להוריד, אתה מוריד. נו, לא כמה, אתם רוצים שהוא יוריד? רוצים להוריד! לא,
שלושה כפתורים. רוצים להוריד! שלושה כפתורים. וואו, איזה מוזיקה. אתה רואה איך הזרמתי אותו? אבל לא, טוב, שלושה בספירה. טוב, תקשיב רגע, זה לא... שלושה בספירה של אינצ'ים. זה לפתוח עם תנועות, זה לא סתם ככה. כן, תעשה לנו ריקוד. יובל, תראו, עשינו לו לחברים שלך. אני לא בובה. אוקיי. טוב, אז... טוב, מה עם הצ'ייסרים? איפה הצ'ייסרים? או, טוב, בחיים. בייבי, תביא לי את הצ'ייסרים. מסתכל, הוא לא... אין לו כובע, זה הבעיה. אבל איפה כלום? לא, לא, אור כחול, אור כחול. סטרן בפחד שלי. חמודה, עוד שלוש שנים תראי אותו בא לג'ואנה. הייתי בליין של קייבן שיום. לא, לא, פסיקה. אוקיי, נפסיק פה. יובל, איך עוצרים את זה? רגע, עכשיו תדליק את האור רגע. הוא מתעצבן. אוי, אוי, אוי. אמא למישהו יותר לבן ממני. זה פלורוסט, לא צריך אור. הוא? אתה איטלקי? אוקיי, סטום. בוא. קטנצ'יק, בוא. לא, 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 בוא. בוא, בוא, בוא. אתה נוהג, אז בוא. אתה נוהג. יובל אתה. טוב, יובל. יובל תעמוד. תזכירי את השם. תעמוד. לא, לא לשתות. מה השם שלך? מיכאל. אוקיי, בגלל שהיא חסרת משמעות, אנחנו שוכחים. אוקיי. תרדו על הברכיים, בבקשה. אוי, יוניז, אוי, ישר מציינת, שתיהן, ישר. מיכאל, יודעת את המיומנת העבודה. ממש. אוקיי, את הכוס בבקשה להניח את הכוסית מקדימה, באותו קו. יופי, ידיים מאחורי הגב. כן, עכשיו מה שקורה זה שאתם אמורים לשתות את הצ'ייסר, אבל בלי ידיים. בלי ידיים. מיכאל, נראה לי שאתה מה זה נותן לו פה פייט. יובל, בולע. בולע. מיכאל בולע? יובל, מה זה? בולע. מה זה סטרייט? בולע. מיכאל, תגיד את האמת, אתה באמת סטרייט? אז מה אתה בולע? ברטולין, מה הוא בולע? ברטולין, מה הוא יכול לבלוע? נורא. אוקיי. חברים, יש לנו את יובל הגיי ומיכאל הגיי לעתיד. נכנסה. ועכשיו... אנחנו מעודדים אותם, הם צריכים לשתות את הצ'ייסר בלי ידיים, מי שמנצח זוכר. ואה, ובלי שיניים. מאוד חשוב. אוקיי. למקומות, די-ג'יי תהיה מוכן. צא! מיכאל, זה לא הייתה מטרה כמו כלב, אותה הייתה לבלוט. נראה לי שמיכאל אפילו לא גיי, נראה לי שהוא טרנסית. טוב, אנחנו יצאנו בהפסקה של 10 דקות.